מה קורה? בטח זה הפתעה בשבילך, כן? זה הפתעה, נכון? בוודאי. קודם כל, אני מקווה שתאהב את ההפתעה ותעריך אותה. אבא פה איתנו, מכין לך משהו נחמד שלך, הרבה מזל טוב. שיבוא למשחקים? תבוא למשחקים כמובן, אפילו לא חשים לי פה. שיהיה לכם הרבה כיף, הרבה מזל טוב. תודה. לב? כן. הרבה מזל טוב, תצליח, תהיה לטוב. שיהיה לך מזל טוב לבר מצווה דולב, מאחלים לך בריאות, אושר, וכל מה שתרצה להצליח, אנחנו מאחלים לך באמת הצלחה גדולה. וזהו, שיהיה לכם מזל טוב, שיהיה לכם שמח, תהנו. הרבה הצלחה בחיים, שנעשה לך רק טוב, שיהיה לך רק טוב, שיגשמו כל משאלותיך, ותהיה לטוב, הרבה מזל טוב. I want to wish you a happy birthday. May God bless you and you be a good boy and have a successful life. אמרו לו שהחיים זה לא משחק